אנחנו עכשיו ממשיכים עם עוד תופעת רשת מרתקת שמציתה את הדמיון. על ביטקוין, שמעתם? ביטקוין, כן, מדובר במטבע חדש, כסף לכל דבר, אבל שלא שייך לשום ממשלה, אף בנק מרכזי לא מדפיס אותו, והוא וירטואלי לגמרי. כלומר, תוכלו למצוא אותו רק ברשת האינטרנט. אז מה זה אומר? לפני כשבועיים, לדוגמה, כשהתחלנו לדבר במערכת המגזין על הביטקוין הזה, שער החליפין שלו עמד על $128 לביטקוין אחד. עד שסיימנו לתחקר, לצלם ולערוך את הכתבה הזאת, הביטקוין הגיע ל$420. כלומר, הפסדנו הזדמנות להרוויח על הכסף שלנו יותר מ-300% בתוך ימים ספורים. אז מה זה הדבר המשונה הזה? מי משתמש בו ואיך? ולמה לעזאזל לא קנינו לעצמנו קצת ביטקוינים לפני שבועיים? אריק וייס צלל אל עולם מופלא וחדש. The new and rather unusual currency, Bitcoins are booming, with its value soaring to £500 million in the last few weeks. It's up to 234 within a matter of weeks. Bitcoin has just been rocketing. It created so much attention that it was having trouble technologically keeping up with all the order flow. אז מה זה בעצם ביטקוין? בדקות הקרובות נצא מגדרנו כדי להסביר מה זה בדיוק מטבע דיגיטלי ואיך הוא עובד במילים פשוטות. Boom. Introducing Bitcoins. Bitcoin is a decentralized digital currency, which simply means no banks, no governments, no borders. Bitcoin and the Bitcoin network just consists of people using Bitcoin. Awesome, right? Bitcoin really isn't all that different from any other currency. For example, take the US dollar. You know, before, sure, hundreds of years ago, the US dollar was backed by gold. Now, why do people value US dollars? People want US dollars because they can pass those US dollars along to someone else in exchange for something else. That's the only value that a US dollar has. במילים אחרות מדובר בכסף שעובד בדיוק כמו הכסף שיש לכם בארנק, אלא שבמקום בכיס הוא מאוחסן במחשב ובמקום שטר אתם מחזיקים שורה של מספרים ואותיות. אפשר לקנות בו מוצרים, אפשר להמיר אותו לדולרים, לאירו, לשקלים ולכל מטבע אחר, אבל המהפכה הגדולה באמת היא שמי שמייצר את הכסף הוא לא בנק מרכזי, אלא המשתמשים עצמם. אנחנו לא צריכים להסתמך על איזשהו צד שלישי בשביל לעשות את זה. יש לנו את הכוח לנהל בעצמנו את הכספים שלנו, לשמור אותם על המחשב שלנו, בלי שאף אחד יכול לבוא ולקחת לנו אותם. אז אם אין ממשלה שמפקחת ובנק מרכזי שמדפיס את הכסף, אז איפה מייצרים אותו בעצם? החלק הזה די פשוט, בקיבוץ מעגן מיכאל. עומר? שלום. אריק, נעים מאוד. אהלן. אז מה לחבר קיבוץ ולביטקוין, תגיד? אני חי בעולם, אני רואה שהעולם מתקדם לענן, לאינטרנט. אנשים קונים דברים מסין, אנשים רוצים להעביר כסף מאחד לשני בצורה מהירה. ופתאום קפץ לאוזני הביטקוין, המטבע הדיגיטלי, זה סמר את שערותיי. ואמרתי, נתחיל לחקור על מה מדובר, מה זאת אומרת כסף דיגיטלי, איזה מין דבר הזה. עומר חסידים, חבר מעגן מיכאל, עובד בתור הדבר של הקיבוץ. מדי יום, בעודו מחלק מכתבים ומדווש במרץ בשבילים, אצלו בבית מונח מכשיר קטן שמייצר ביטקוינים. ברוכים הבאים לביתי. זה קורא הביטקוינים, זה המלקוש שמחפש זהב בנהר במיסיסיפי או באוקלהומה בארצות הברית. זה האיש שעומד וחופר זהב ומחפש זהב. המחשב הקטן הזה בעצם פותר משוואות סבוכות לצד עשרות אלפי מחשבים נוספים. ברגע שהוא מצליח, הוא מקבל ביטקוין. איך זה עובד? אפילו חסידים לא ממש מבין, הוא רק יודע שמדי חודש הוא מרוויח מהעסק עוד קצת מטבעות דיגיטליים שמצטרפים לביטקוינים שרכש בעצמו, והוא מאוד אוהב את זה. אני מפעיל אותו, עולה לי 30, 40, 50 שקל חשמל, והוא עובד בשבילי. זה תוספת הכנסה. עוד מכשיר כזה שצריך להגיע אליי יכניס לי עוד 2-3 ביטקוינים. המכשיר הזה יכניס לי עוד חצי. והנה יש לי תוספת של 1,500-2,000 שקל בחודש, מבלי שעשיתי שום דבר. חייבים להודות, מהצד כל העסק נראה קצת כמו משחק אחד גדול, אלא שמאחורי הדבר הזה מסתתרת תעשייה שמגלגלת קרוב ל-20 מיליארד שקלים בטכנולוגיה מהפכנית שעדיין לא הופנמה עד הסוף. יש היום עסקים מאוד מאוד מכובדים שמודיעים שהם מקבלים ביטקוין, מחייבים בביטקוין, סוחרים בביטקוין, ואני חושב שזה קרוב מאוד לרגע ההכרעה האמיתי,
שבו הממשלות יתעוררו ויגידו, רגע, לא צמח פה מטבע, צמחה פה כלכלה, צמחה פה מערכת מוניטורית, אלטרנטיבית למערכת המוניטורית שלנו. עכשיו מה עושים עם זה? ולשם בדיוק כיוון סטושי נקמוטו, האיש שהמציא את הביטקוין. הדלק שהניע אותו היה המשבר הפיננסי שהרעיד את העולם ב-2008 ונולד מתאוות הבצע חסרת הגבולות של וול סטריט והתעשייה הפיננסית האמריקנית כולה. The market is not functioning properly. This is a once in a century type of event. נקמוטו שעד היום איש לא יודע מיהו, עלה על הנקמה המושלמת, שיטה כלכלית שהופכת את הבנקים למיותרים. ביטקוינים זה מטבעות וירטואליים חדשים. אבל עד שנגיע לשם, הדרך עוד ארוכה, ובינתיים כולם מזנקים על העגלה הזאת, בעיקר בשביל הכסף. ובמקום שיש כסף, יש ישראלים, והשבוע הלכנו לחגוג יחד איתם את חגיגות 5 לביטקוין. אז בעצם כל תעשיית הביטקוין הישראלית נמצאת כאן כרגע, כן? פחות או יותר. לך יש צ'יינג'? צ'יינג'. שעובד, צ'יינג'ים, באים אנשים, מחליפים נותן שירותי מטבע רשמי, שפשוט באים, אפשר גם להחליף בצ'יינג'ים מזומן בכל רחבי הארץ. אוקיי, וזירת סחר? אנחנו בעצם מספקים שירותי סליקה כמו שפה בעסק. כלומר, האפשרות לקבל תשלומים בביטקוין עבור עסקים. צעדנו 10 צעדים קדימה עם האינטרנט ועם הסמארטפונים, והכלכלה נשארה כמו שהייתה בשנות ה-80. שום דבר לא השתנה. ביטקוין נותן את הפתרון לטכנולוגיה הזה. עכשיו, אני אגיד לכם מה, כל כלכלן בכיר שדיברנו איתו, ודיברנו עם הרבה, אמרו לנו, תשמעו, זה לא יעבוד, זה משהו כזה, בסדר, נחמד, טכנולוגי, הגיקים בעולם קצת מתלהבים מזה, זה לא מחזיק מים. אמרו את זה גם על כרטיסי אשראי לפני 30-40 שנה כשהם רק יצאו לפועל. אמרו את זה על האינטרנט לפני 20 שנה. אנשים אמרו, מה, הפלסטיק הזה, זה תחליף לכסף, מה זה השטויות האלה? לגייץ בכספומט, איזה רעיון משוגע. אז נכון, ביטקוין קיים רק 5 שנים, תנו לו זמן. תנו לו 5-10 שנים, הוא יכבוש את מה שהוא צריך לכבוש. ובואו נשאל את השאלה החשובה, בעוד 5 שנים מהיום, כמה מתוך החבר'ה פה יהיו מיליונרים? אני יכול להגיד לך דבר, אם הוא ימשיך לעלות בקצב שהוא עלה עד עכשיו, מהרגע שכולם נכנסנו, אתה מדבר פה עם 8 מיליונרים. אז מישהו יצטרך להזמין אותי לבירה, אין ברירה, חברים. מישהו צריך לשלם עליי. אתה התחלת בביטקוין בדולר, בוא חביבי, תזמין את כל הצוות. אני באמת עוד לא יצא לי לקנות פה בביטקוין. אני לא יודע איך עושים את זה. מי משלם? ועד שהברמן יצליח לחייב אותנו בביטקוין על הבירה, ננסה להסביר איך קפץ המטבע משער של כמה סנטים ליותר $400 למטבע. לשם כך, צריך לקפוץ לרגע לקפריסין. לפני כשנה נקלע האי הקטן למשבר פיננסי שבעקבותיו דחפה המדינה יד לחשבונות הבנקים של אזרחיה וחתכה מהם אחוזים נכבדים. הם לא היו מרוצים. עשרות אלפי אירופים מיוון, ספרד ואיטליה שחששו ממהלך דומה החלו לקנות ביטקוין. כסף שנמצא אצלם על המחשב ולא בתוך הבנק. שער המטבע החל לטפס מעלה. בארצות הברית בינתיים קרנות השקעה וחברות סטארט-אפ החלו להתעניין מאוד במטבע החדש, לאחרי שהאחים וינקלבוס, כן, האם שצוקרברג גנב להם את פייסבוק מתחת לאף, נכנסו לעסק, שוק הביטקוין הפך לדבר המסקרן ביותר בעמק הסיליקון. It's been a good gain. There's something really big here. אני מקיש את סכום הקנייה בשקלים, זה כבר מחשב את סכום הקנייה בביטקוין. כמה זה יוצא בביטקוין 29? 0.0389211. אז האם מדובר בבועה שתהפוך לאחד הפלופים הגדולים בהיסטוריה, או בתהליך בלתי נמנע של התפתחות טכנולוגית שתכריח את התעשייה הפיננסית לעבור מהפך זהה לזה שעברה תעשיית המוזיקה? מי יודע? בשבוע שחלף, מאז התחלנו לצלם את הכתבה, עלה השער היציג של המטבע ביותר $100. וכן, גם אנחנו אוכלים את עצמנו על זה שלא קנינו אותו בזמן. אבל היי, לפחות הצלחנו בסוף לקבל את הבירה. אני עושה סנד פיימנט. יש כסף! מזל טוב חברים, בואו נרים כוסית. לחיים! ושלום לגיא לרר. אנחנו עשינו תחקיר לפני 2 כבר על משהו אחר, ואמרו לנו על הדרך ביטקוין זה משהו חדש, מעניין, תקנו.
יאללה, שטויות, עכשיו אנחנו אוכלים את הלב, כרגיל נדפקים. בעצם המטבע הזה עוקף מדינות ועוקף בנקים מרכזיים, לא ניתן לעשות מניפולציה על השער שלו, אף נגיד לא יוכל להחליט שהוא מדפיס יותר כאלה, או לחילופין קולט אותם אליו במקמים כדי להוריד את כמות הכסף הכוללת במשק, והחלק המפתיע הוא שהחדירה שלו הולכת וצוברת תאוצה. יש נכון להיום מאות עסקים בעולם שכבר סוחרים עם הביטקוין, כולל פיצריות, כולל מקולות. הכסף זקוק בסך הכל האמונה שלנו. אם מספיק אנשים יאמינו שהביטקוין הזה שווה דבר מה, והוא ישכב בארנקים האלקטרונים של כולנו, וכולנו נשאף לסחור בו, והביקוש שלו יהיה גדול, בהתאמה ניתן יהיה להפוך אותו לסחיר יותר ויותר, וזה מה שקורה למטבע הזה. לא ברור מי הם המפתחים האמיתיים שעומדים מאחוריו, אבל ברור שהוא הולך וצובר תאוצה, הוא כבר שווה, אמרנו, כמעט $14 למטבע אחד.